כן. אוקיי. ברוך בואכם למאה ה-19. ערש הקדמה, חירות, שוויון, רומנטיקה, אופרטות, מכונות, וההמצאה האחרונה בהחלט, אומות. קבוצה אתנית עם טריטוריה ולשונות משותפות, בלגיה, נגיד שוויצריה. זאת אומרת, מקסימום 2-3 לשונות. ועמים, והיסטוריות, וטריטוריה עם נספח קטן באפריקה, אולי הודו. נעים מאוד. פיימר, כימאי, שותף במהפכה התעשייתית, טורף את יסודות הטבע, מגיה לבנה, זאת אומרת סוכר, כרגע. מפעל הסוכר של זייצב, על יד קייב, בלי תעודת מוסמך, אבל עם ניסיון. אישה, שני ילדים, בן ובת, כרגע. אוסי! מרדה, פסנתרנית בחסד, התמחות, שופן. כימיה יוצאת דופן בין יהודיה ואנטישם. תזכורת לאומית קטנה, למרות שיהדות בשבילה ובשבילי, הם בני דודים לבושים שחור בלוויה מתמדת. את בית הכנסת מבפנים לא ראיתי כמעט בין הבר מצווה לחופה. איך היה? מה היה? מספיק למתוח, חוסית. איך היה הטקס? משמר כבוד, בחצר המרכזית של המפעל, 3 טורים של חיילי עופרת עם קני סוכר ביד, ועל השכם שק תפוח. אחתי, סע. מאוד מעלתו כימאי ראשי בבית החרושת לסוכר של זייצב. כן, הזקן נשא נאום. 10. כימאי דגול, צעיר, דינמי, בקי בכל החידושים, יצעיד את המפעל קדימה. ברכה על התנופה התעשייתית של פלך קייב. וגאווה מיוחדת לבני עדת משה. עוד פעם ראשונה. הוא לא ישכח. ישכח? מה זאת אומרת? ועכשיו כל קנה סוכר שנכנס למפעל עובר קודם כל ברית מילה. אתה יכול לצחוק, אבל באמת זו פעם ראשונה שיהודי. עברת, עכשיו גם את? אתה צודק, אבל תודה שקל להידבק. אז הנה לך תרופה. מה שחשבנו? פי 3. נברשת לסלון. צנטר חדש, כנף. עושים! אתה בטוח? לא יעזור להם, ברטה. אחרי המהפכה, גם הכמרים לא יזכרו מי הרג להם את ישו. ברוסיה של קרל מרקס, המילה יהודי, תעוף מהמילון. קייב, משפחת פיינברג מתנחלת בך. לאט, אבל בטוח. טוב, סוף, זה סוף ה...